ראשית, אנחנו נמצאים במלחמה רב-זירתית. זה גם בהגנה וגם בהתקפה. אנחנו מקבלים לעניין הזה עדות בכל יום, כולל בימים האחרונים. אנחנו פועלים בכל מקום, בכל יום, כדי למנוע את ההתעצמות של האויבים שלנו, וכדי להעביר לכל מי שפועל כנגדנו בכל רחבי המזרח התיכון, שהמחיר על פעולה כנגד ישראל יהיה מחיר כבד. החמאס חדל לתפקד כארגון צבאי ברוב חלקי רצועת עזה. המפקדים שלו מתחבאים במנהרות, הוא איבד את יכולות הפיקוד והשליטה, המסגרות הגדודיות במרבית חלקי רצועת עזה חדלו לתפקד, ונותרו כיסא התנגדות טרוריסטיים. המידע שמתקבל מהחקירות של המחבלים מעיד על ארגון בפירוק. נותרה מחמאס עזה חטיבת רפיח על ארבעת גדודיה, וגם בה אנחנו נטפל בקרוב.